שלום חברים, ערן מהסדנה לעבודות גבס. הפרק של היום יהיה על מייקים, על סרגלים שמיישרים קיר. מיד אנחנו נרחיב על זה. אני נמצא בטירה, מבחינתי האומן של הטיח והשליכטים עלה. אני עובד איתו כבר 2 עשורים. הוא כבר מתחיל פה כבר להקים את החוטים שימדדו לנו את המרחקים או את הישורת של הסרגלים. ואנחנו מתחילים להרחיב. אז כבר אנחנו נקבל מעלה פה כמה מילים על הסרגלים, ניתן לו לגמור את המתיחות. אני אתקרב טיפה עם המצלמה. אני עכשיו שמתי את הסרגלים שלי בתור גובה, במתחתי חוט מהקצה לקצה לקיר, לחזית שאני אקח מידה מדויקת להתקנת מייקים בדיגונליים. לקח מבחוץ, בגלל שהרדנו פיונים מבחוץ מבחוץ התחלנו להכניס לפנים לקירות, לעשות דיגונליים והתקנת מייקים, להרבצת טיח מיישר. שיהיה הבית מדויק על מילימטר. פה, מהפינה החיצונית. אנחנו התחלנו 65, אם אני צריך לקבל, אני יכול לקבל מילימטרים, כאילו, אין בעיה להזיז את החוט. שיהיה להכל אותו מידה, הנה 65 על האמצע של החוט. אוקיי. באמצע של החוט. וגם, הנה יש פה עוד פינה, מהצד השני שאני יכול לקחת. הנה אני בודק, אם אני צריך להזיז, אני יכול להזיז גם מפה. הנה יש לי אפשר לשחק בזה כאילו. הבנתי. הנה, זה במסמר שאנחנו דפקנו את החוט עליו. חיברנו את החוט. הנה עכשיו אני 65 באמצע של החוט מלמטה. יפה, יפה. זאת אומרת, את כל המידות שלך אתה לוקח מהדיאגונל שאתה כבר עשית בחוץ. כן, נכון. מהפינות. ומכניסים פנימה. יופי. ומה זה עוזר לי? עוזר לי בטיח, עוזר לי בחלונות, בהתקנת חלונות, ברצוף, אם אתה התחלת, בוא נגיד, יש לך חיתוך 10 סנטים, כל הקיר 10 סנטים. אין בו, אתה מתחיל 7 ושם מסיים לך ב5. אין דבר כזה. עכשיו כשאנחנו רוצים להתחיל מדידה, קודם כל, נקודה הכי גבוהה, מתחילים ממנה. יש לנו סטייה פה 3 מילימטר. 3 מילימטר. בדיוק מה שאנחנו צריכים, בגלל זה אנחנו מיישרים את הקיר. בדיוק. אז פה אתה מתקן את זה עם המייק. עם המייק שלי. עכשיו אני לוקח מפה מידה הכי, מתחיל את המייק שלי, ואחרי זה לוקח כל המייקים האלה אותו מידה. לפי זה? לפי זה. אוקיי. ואחרי זה יש לי קו ישר. שמים 5 להם חול ו2 מלט וכמעט חצי כוס של ביטומון. זה מאוד חשוב לא להשתמש בטיט. לא להשתמש בטיט. שלא יקבל חלודה הפינות גם וגם ההתקנה תתחיל מייק אחד איפשהו כאן באמצע ומייק נוסף פה באמצע, ויש לנו עוד אחד? לא, זהו. עוד אחד בקצה גם. ועוד אחד בקצה. כן? תכיר את זה. שלמעשה גם הקצה של המשקוף העיוור, 1, 2, 3 ו4 מיושרים על פי המייקים בחוץ, על פי הדיאגונל. גושים עבים שעליהם יהיה אפשר לתפוס את המייק ולהזיז אותו אחורה וקדימה לפי הדרישה במרחק מהחוט. המייק מוכן בלס, עומד בלס לפי המידה שאני רוצה מהחוט שלי. בגלל יש יציאה בקיר עצמו, יש עקום קצת, אז אני עכשיו לוקח מידה ומתחיל כל המייקים, מתחיל אותם אותו מידה מהקו של החוט שלי. אוקיי. עכשיו.
הנה למשל פה אני לקחתי 36 סנטים. 36 סנטים אני עכשיו אני מתחיל את הקצה גם ב-36 סנטים מחוץ. 36 ואז שמה למעשה זה יהיה קצת יותר עבה. בדיוק. אוקיי. כן בוא, תסתכל. פגז. ראית מילימטר, אין, על מילימטר. פגז. תסתכל בו. נוסר. עכשיו עלה מתקין את הלייזר ביחס ישיר לקו הכחול שהוא עשה בשביל לקבל דיאגונל לצד השני. הלייזר נותן 90 מעלות, כאילו קו אחד לפה וקו אחד לשם, ואז כל מה שנשאר לו זה רק לשים את זה על הקו הכחול שלו פה, על החוט הכחול.